יש. כן, יופי. גלגל, יש לך משהו. גם נדב? שניכם? יופי, תגלגל, נמצא לנו. אתם אחד עם השני? אתם לא אחד עם השני, נכון? הרגשתם מכה. כן, יופי. שתי מכות, כן, זה מה שטוב בסלואו. אתה מרגיש את הדג כאילו אוכל לפני. אתה יודע, אתה יודע שנייה לפני שזה קורה, אתה מרגיש את הדג. תוך כדי שאני ברמת שלי. דאבל סלואו. נדב וסמך. איפה אני אביא רשת דג לא גדול מספיק, אפשר לעמוד אותו גם ככה סתם. כן, איך שזה נגע ברצפה הוא דפק, אם דופקים זה טוב. אני גם צריך להביא לך משהו, הנה נדב כבר עם הדג שלו, נראה שזה כבר קטן, זה יכול... אדום קטן, של קילו בערך. יפה, נדב. אתה יכול להרים אותו בעד. תפוס מהשוק לידר ותרים, הוא לא גדול. יפה. עכשיו תורך. צריך לפנצ'ר אותו, זה בוא לפה, תתאמן בכלל. הנה, גם שלך מגיע. מה אתה? עוד אדום. יפה. שני אחים. זה כבר, אם עיניים יצאו זה כבר בעייתי. יפה מאוד. צילון זאת הוא יצא, שמענו מלא. שמענו אוויר, מה? שמענו מלא. בסדר. שמעת את האוויר יצא שם. יש פה. קצת לחץ קצת. הוא לא אוהב את הרעיון. לא אוהב את הרעיון, הוא מסיקה ככה. הוא מסיקה סמרטוט. סמרטוט. אין מה לעשות, העיניים בחוץ, אין מה לעשות. לא צריך לעבור את החור. לא, זה תוך חור, אני נכנס לו איתו. אני לא חושב שיש לו מה... אני חושב שכן. הוא מראה סימנים טובים. אתה יודע מה זה בפנים? זה הסרטן שאין בו פה שלו. אוקיי, שלא ייתפס שוב. ועוד שחרר אותו. שים את המחט בצד. עכשיו משחרר. מצטלם? כן. אני מקווה שהוא יחזור. בוא נראה. הוא עוד מנסה לרדת. הוא אידיוט. תחת לסירה. אידיוט. פגר. פגר. תביא. הוא נדבק לסירה. תביא את הרשת. לא הוצאת לו מספיק אוויר. הוא רוצה לרדת, הוא לא מצליח. את הרשת. לא, הוא עוד לא מצליח. הנה הסרטן בפה שלו. איזה סרטן יש לו בפה? כן, יש לו פשוט בגלל זה הפתע שהוא קשה. אולי שווה לו את הסרטן בפה שלו. אין מה, תפוס חדש. תסתכל איזה... זה סרטן? כן. סרטן שלו. להמשיך למסג' לדחוף את האמת שיש קצר... לא, זה לא צריך להוציא כל פעם ולא. לא, לא התפנתי, לא.
למאץ, עשה גרפץ וירד למאץ, בשעה טובה הצליח. בוא נראה שהוא לא ממועיל חזרה. עשה גרפץ ויצא לו האוויר. בשעה טובה. אחד הצליח לנו. אם העיניים יוצאות כבר,